חברים, כאן זיגזג זונג מאופן, החמישי זיגי! היום בסרטון אני מביא משחק עם מאפין הטילון, שאת האחרון הרגנו עם מלכודת ונורסקופ, חברים יקרים. מוזמנים לתת בלייק, בסאב, וללחוץ בפעמון כדי להיות מותקנים. צפייה מהנה תותחת. מה ראית? לבנות שם אחי זה... לבנות שם זה סרטן. זה מוגזם, אפשר לשחק עם המחשב? לא, מה פתאום. מישהו אמר לי. לשחק עם המחשב כן. מה כן? שחקני טלפון יוכלו לשחק עם מחשב, אבל הם יכולו גם לבחור לא לשחק. כאילו, הם לא... חי שם? כן, אני חי שם איכשהו! באמת, באתי לזרוק רימון... לא, לא, אני צריך עזרה אבל! לזרוק רימון לביג בן? לא יודע, אחי, אני פה נגד 3,000, רק לי 3, אבל... אחי, מישהו שם לי פיצוצים, אחי! אני בא. ברחתי, אני לא יכול להישאר. אתה בא אליי? כן, אבל רודפים אחרי, מה נשמע עומד? אני בא. או מי גאד, הוא טוב. אחד פגוע 50, אחד פגוע 17. אחד פגוע 35, נו מה לוז? יש. חכה, אני חייב בניות. איפה יש בניות? אני נכנס פשוט פה. כן, רואי גיימב. לא, הוא בדיוק קצר, מה זה? למה? הנה, ראיתי אותם. אין לי הרבה בניות, תן לו להציל, הוא חוטף את שוט. תן לאחד מהם להציל, אני חוטף באמת את שוט. פאק! קפץ. אחי הוא קופץ! נייס! אז בוא לזה, בוא נפרוץ את זה הקרוב. כן, בואו, הנה. לא, הוא חסם את עצמו. יאו, טמבל אחי. פגוע, זה אין לו שילד? מת, תטיל. יפה, קח את השילד. לנצ'פד היה לו. אתה מכיר את דראפט? כן, אני מכיר את דראפט. זיגי מתי יצא לי לזרק. אמרתי לכם חבר'ה, פסח אני אעשה לייב של משחקים עם הצופים. יש פה איירדרופ, איזה קיל. כן, שמעתי את זה. איזה אש עוד דפקתי לו? באמצע הקפיצה שלו. הנה. זה עלינו? זה עליך? אין דאבל כזה מאחורי. כן, אני יודע, אבל זה לא היה לך. אוי, הנה, אני רואה אותם, הם עולים כבר באין דאבל על הרש. פגוע! פגעת? נוק, הוא בנוק, הוא בנוק, יטילון. אני פותח את הדרופ. אפ, מישהו אחר ירה בי. כן, אני רואה. אני כבר אין לי שם מסף הזה, אחי. אני יודע, זה מדאבל כזה. אחד בפיניש. סבבה. אנחנו חייבים לעוף, מאפין. יש לי לנצ'פד, רוצה נעשים לברח? הנה אני רואה את... יש לך לנשפט, סבבה. אז לא צריך לברוח, הכל טוב, לא צריך לברוח. הנה, בבית הרוס. ראיתי, לא, יש פה אחד קרוב. אוקיי, זה החבר שלו. סבבה, ראיתי את החבר שלו. אני 200 בניות, זה מה שנשאר לי. העירייה הכי רחוקה שלי, נראה לי 270, אין לי שמת, 270 או משהו כזה. זה פגוע 100, 100 שילד, עוד מאוד, הוא 0 HP, one hit מת. אוקיי, אז זה... עכשיו זה אחרים, זה אחרים בכלל, כן. הנה הם, כן, לא משנה, אז בוא נשאר, נהרוג אותם ונשים לנשפט כבר. יאללה, טוב. דרך אגב, אני... זה רק 150... 150 אבן. הוא זז כמו בוט. כן, הוא יורד למטה. פאק, נו אחי. תשבע זה אמור לפגע. טוב, מעצבני אותי, אני מתקרב. פאק, זה לא היה טעון. אחי, אני אהיה לואו אצ'פן, נראה לי אני אמות. אנחנו חייבים להרוג אותה מהר. מהר. מספים אותי עם RPG, זה מה ש... הוא היה לואו אצ'פי, הוא מת, אחד מת שם. והשני מת, מה אתה רוצה לעשות? צריך לברוח, אני לא יודע, אחי. אתה לא תסרד את זה, אחי.
אני שורד, יש לי מדקיט. אני מתחיל לעלות למעלה, תעלה אחריי. סבבה לגמרי. תיקח תלוי, תעלה למעלה אחריי. יש פה גם בנדג'ים, אני לוקח בנדג'ים, לא אכפת לי מה זה. בבקשה, בבקשה, מדורה. יש! מדורה! וואו, כמעט לא לקחתי אותה. תעלה מהר הבא. וואו, וואי, זה יופי של זה. טוב, אני הפסקתי לבנות, אני שם את הלאנץ'. לא, אני לא ראיתי ששייקובסקי ביקש מוד. הכל טוב, שייקובסקי. וואו, איזה ארוך, זה מגיע עד לשם, נכון? איזה יופי. אתה מגיע עד לשם או שלא? כרגע כן. כן, אני בטוח מגיע. מגיע, מגיע, סטיב, זה טוב. כבר טוב לי. מה זה תותח אופלצת? זה גם תותח וגם אופלצת, כאילו... גם תותח וגם מפלצת, אז זה כאילו תותח אופלצת. זה גם מפלצת ותותח. מפלצת בתותח. אני מגיע בדיוק, אפילו... אפילו יותר, נייס. טוב, יורד לי עכשיו שתיים, בוא נראה אם אני שורד. אני שורד בדוק נראה לי. אחי, אני לא חושב שאני שורד, מפין. אני שורד, שורד, איזה מזל. אתה רוצה מדורה? יש לי מדורה, בוא נעשה מדורה, בוא. אוהב אותך גיל נטזון, יח יקר. אני 15 HP. בוא, איפה אתה? בוא. בוא, בוא. בוא, בוא, אני שם... יש פה אנשים? מלמטה, מאחוריי, מאחוריי. מת. טיל אתה. בוא, אין לי זמן לשטויות שלהם. מה, זה אתה פוגע? אתה יורה בהם? לא, אני כן, אני יורה. תהיה, אבל... כל הכדורים... פאק, אחי, פאק! באמת פאק, אבל זה, הורדתי להם את זה. זה לא, אחי, זה אשכרה לא! זה אחד מניאק. היה לי עמות. לא, הוא ירד למטה. הוא היה אמור להיות מת 10 פעם, פשוט פספסתי אותו, כי אני מפגר. איפה המניאק? הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, פה, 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 פה. אני יכול... עכשיו שהוא יכול לבנות עליי, כאילו. הנה, הנה, בוא, בוא, ב-14. אחד בנוק. טוב, בוא נעשה משהו, בוא נהרוג אותו במלכודות, בוא נהרוג את זה במלכודות. בנוק? כן, אחד בנוק. אוקיי, אוו, מי גאד, איזה בוט. No scope for the win! לא. אחי, אולי לא הייתי יכול... משהו יפה, אחי. לא! הלאה, חברים יקרים. כן, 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 כן! הוא קפץ! What the fuck? או שלא הרג אותי. פגוע, no scope. שיט, אחי, נו, הוא הרג אותי עם אקדח, נו, ברצינות. כן, חברים, אנחנו נצחים את זה עם פאקינג טראפ. או מיי גאד, ושמתי גם לאנג' פד. או מיי גאד, ג'י ג'י, חברים יקרים, ג'י ג'י, אתה תחיל. אני הרגתי את אחי, נו. אני יודע שזה no scope, ראיתי, what do we? יאללה חברים, ג'י ג'י, כל מי שלא עשה לייק או סאב, חברים, מוזמנים עכשיו לתת בלייק ובסאב. יאללה חברים, מתותחים, ג'י ג'י. משחק שני, ווינינג.